Vouloir ma haaretz chassid, הרי יש הרבה אנשים שאומנם הם לא תלמידי חכמים, ואפילו מסורתיים, ואפילו חילוניים, שיש להם מידות טובות ועוזרים לאנשים בסירות נפש, גם כשזה לא נוח להם. השאלה מתחלקת לשני חלקים. יש אנשים לא תלמידי חכמים שהם בדרגת חסיד, ויש אנשים לא תלמידי חכמים עם מידות טובות. מי שיש לו מידות טובות זה לא אומר שהוא חסיד. חסיד זו מדרגה גבוהה מאוד של יחידים. מידות טובות זה חובה, חובה על כל יהודי שיהיו לו מידות טובות, כי כתוב, והלכת בדרכיו. מה הוא רחום? אף אתה רחום. ובכן, כל יהודי חייב שיהיו לו מידות טובות. מידות טובות, זה מופיע בספר מסילת ישרים, במידת הנקיות, שהיא חובת כל אחד. שמה תאמרו, מה זה אתה אומר, ציווי שהוא מידות טובות? אפשר לצוות על מעשים, אפשר לצוות על תכונות, אפשר לצוות על האדם שינקוט בכל האמצעים האפשריים כדי שתהיינה לו תכונות האלה. כלומר, שיש מצוות פריה ורבייה, אבל זה לא תלוי בו הרבה פעמים. נכון. הוא צריך לעשות כל מה שהוא יכול, כאימפריה ורבייה, להתחתן. מעבר לזה, זה לא אחריות שלו. אותו דבר, אדם צריך להתאמץ כמה שיכול, שתהיינה לו מידות טובות. זה חובת כל אדם. כמובן, יש הרבה מדרגות במידות טובות. בסדר, המדרגה הראשונה. כל דבר יש אין סוף מדרגות. עכשיו, חסיד זה משהו אחר לגמרי. חסיד, כתוב מסילת ישרים, זה יחידים. חסיד זה אדם שמה שמעניין אותו בעולם זה ריבונו של עולם. זה כל מה שמעניין אותו. לרבות כבוד השם בעולם. אבל גם מי שיש, כל מי שיש לו מידות טובות מרבה כבוד השם בעולם. בוודאי. אבל זה לא חייב להיות המטרה שלו. אולי הוא רוצה מידות טובות כי זה ציווי. אולי הוא רוצה מידות טובות כי ככה הוא מסתדר בחיים. אולי. אולי אם אין לו מידות טובות הוא לא בן אדם. אבל חסיד זה מי שכל דבר הוא עושה בשביל ריבונו של עולם. וכיוון שכן, הוא גם מוסיף. התורה ציוותה את המינימום של המינימום, שכל אדם מסוגל, אבל הוא חסיד. אז הוא רוצה יותר מזה. הוא עושה כמה שהוא יכול, החסיד. לכן ודאי זה לא שייך למארץ. ודאי לא למסורתי, ודאי לא לחילוני. זה מידה מיוחדת של יחידים. אז למה הוא כותב? אז למה יש בכלל דבר כזה? אותם היחידים, הם מביאים ברכה לאומה כולה. על ידי עצם מציאותם. שאלה שנייה הייתה, איך יכול להיות אדם, להיות אדם? שהוא לא תמיד חכם ולא מסורתי, ואלא מסורתי, ואפילו מסורתי, אפילו חילוני, ויש לו מידות טובות. למה לא? דרך ארץ קדמה לתורה. יש כמה פירושים דרך ארץ, אחד מהם זה מידות טובות. לפני שהתורה ניתנה, היו כבר מידות טובות.
אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל, לאה, מידות טובות. יותר מזה, אי אפשר לקבל את התורה אם אין לך מידות טובות. אז אתה לא תקיים כלום, אתה תסלף את הכל. מידות טובות זה בינה טבעית, זה מוסר טבעי, וזה קדם לתורה. על ידי התורה יש מידות טובות עוד יותר טובות, ובחסידות עוד יותר עוד יותר. אבל כל אדם נקרא שיהיו לו מידות טובות, גם בלי הציווי שבתורה. אז למה אני צריך את הציווי? מדרגות יותר גבוהות של מידות טובות. כמו שאומרים מליצה, לעולם יהיה אדם. ירא שמיים זה, אבל קודם תהיה בן אדם. אחר כך, ירא שמיים בסתר ובגלוי. של הבית. אם מעשה בראשית זה סודות, זה לא כפשוטו, אז למה אם כך, רש"י, שבא לפרש רק פשוטו של מקרא, מפרש את פרשת הבריאה לפי הפשט? הרי לפי פירושו, יש המון קושיות על המדע, בנוגע להשתלשלות אבולוציית היקום והחיים, וכי הוא לא ידע שזה סודות? מתי הוא ידע שזה סודות? זה משנה במסכת חגיגה. אין דורשים במעשה בראשית ואין דורשים לשניים. לשלוש, לשניים. זה סודות, נו. הוא ידע את המשנה חגיגה ואת הגמרא חגיגה. אבל התשובה נמצאת בשאלה. הוא פירש את הפשט. כל דבר בתורה יש לו פשט, דרש, רמז, סוד. הוא יודע שיש דרש. לפעמים הוא אומר, זה כפשוטו, ורבותינו דרשו. אמנם הוא בא לפרש את הפשט, ולפעמים בתור יוצא מן הכלל, הוא מביא דרשה. אבל זה תפקידו, הפשט. וגם מעשה בראשית שהוא סוד, יש לו פירוש על פי הפשט. וגם הפירוש הזה על פי הפשט, הרבה יותר נוגע לנו מהסודות. מה אני אעשה עם הסודות האלה? מה אני אעשה עם זה שזה סודות, שבע ימים, זה שבע מידות של הקדוש ברוך הוא? זה לא ימים, זה מידות, זה הופעת עולמות. אז מה, אז מה, מה, מה? מה אני, היהודי הפשוט, עושה עם זה? אבל אם אומרים לי, שישה ימים, ברא, יום השביעי שבת, הבנתי שבת. אני שומר שבת. אומר רב קוק באיגרת, הרבה יותר חשוב לי לשמור שבת, מאשר ללמוד כל מיני סודות. אחרי שאדם שומר שבת הכל, ילמד סודות. אבל יש פשט. הפשט, הדרש והסוד והרמז, אף פעם לא מפקיעים את הפשט. חוץ מפעם אחת. מי שמייבם, הילד יקרא על שם המה, על שם המת. לא. לא אם המת קראו לו חיים, קראו לו חיים. אלא השם המת הוא מנציח אותו. זה לא הפשט. בסדר, יש יוצא מן הכלל. גם הגמרא השבת סמר גימל. אמר רב כהנא, בגיל 18 כבר ידעתי את כל השס, אבל לא ידעתי שאין מקרא יוצא מדי פשוטו. לא ידעתי את זה. שכל הדרשות אינן מפקיעות את הפשט. יש אומרים ספר שיר השירים אין לו פשט. אם זה פשט, אתה אומר פה, הפך כמגדל השן, וזה בטנך הרמת חיטין, רק תגיד, לך תגיד את זה לאשתך, תקבל סתירה. איך אומרים? אין פשט בשיר השירים.
טוב, אבל כרגע אנחנו לא מדברים על הנח, אנחנו מדברים על התורה. בנח, בוודאי, הכל מלא דרשות. כרם היה לדודי וכרם בן שמן ויסקלהו. נו באמת? הקדוש יש לו כרם בן שמן אם הוא יסקל? אלא הכוונה כנסת ישראל. מה אתה רואה? מקל שקד אני רואה, הוא ראה מקל שקד. ודאי שזה רמז. כי שוקד אני על הרעה, וסיר נפוח מהצפון. בוודאי. בנביאים ובכתובים, זה מלא משלים. והפשט לא מעניין אותנו. אני רואה סיר נפוח. אז מה? אני תורן? מה אני אעשה את סיר נפוח? ודאי זה משל. אבל אנחנו מדברים פה על התורה. בתורה אין מקרא יוצא מידי פשוטו. וזה לא מעניין אותי, תורת האבולוציה, כן, לא. מה זה משנה? בשבילי, היהודי הפשוט, זה כמו שזה כתוב. על פי זה אני בונה את יראת השמיים שלי. נקודה. אתה רוצה להבין את ההשתלשלות האבולוציונית? אין בעיה. תלמד את הסוד. הסוד מדבר על זה. כן. הפשט הוא מה אני צריך לעשות. זה מה שמעניין אותי. אני חייב לשמור שבת. נקודה. מה המדע יחזור לך לשמור שבת? כי מה? כי. צריך לשמור שבת. נקודה. דיברה תורה כלשון בני אדם. יותר מזה. יחזקאל מעשה מרכבה. זה שיא הסודות. אבל יש שלושה פירושים מעשה מרכבה. לפי הרמב״ם זה אסטרונומיה. לפי המקובלים זה עולמות עליונים. לפי רבי ישראל אברבנאל זה היסטוריה. לפי הרמב״ם מורה נבוכים זה אסטרונומיה. אבל יש בעיה. הרמב״ם מסביר את זה על פי אסטרונומיה ישנה, שכדור הארץ במרכז, והשמש והכל מסתובבים מסביבו. אבל זה לא נכון. יוצא שהרמב״ם טוען שהנביא יחזקאל לא ידע אסטרונומיה. הוא טעה. אנחנו לפני אלפי שנים לא ידענו אסטרונומיה. בסדר, מה הבעיה? אנחנו בני אדם. אבל יחזקאל הנביא, הוא לא ידע אסטרונומיה? והשם אמר לו לומר דברים באסטרונומיה לא נכונה? קשיא. מסביר רבי שם טוב בן שם טוב, בפירושו על מורה נבוכים, דיברה תורה כלשון בני אדם. כיוון שבזמן יחזקאל הנביא אנשים האמינו באסטרונומיה הישנה, הוא מתבטא באסטרונומיה הישנה. אחרת אנשים לא יבינו מה הוא אומר, זה יהיה סיני. כי דיברה תורה כשם בני אדם. צריך שאנשים יבינו. אז הפשט זה מה שאנחנו מבינים, בני אדם. התורה לא ניתנה לבעלי מיקרוסקופ ולבעלי טלסקופ. תראה, קנינו מיקרוסקופ, והסתכלנו במים, ונראה מלא חיות, שלא מפריסות פרסה ולא מלאות גירה, ובדי לשחוט. אבל לא רואים, לא רואים. מה אתה רוצה? התורה לא ניתנה למי שיש לו מיקרוסקופ. אומר ערוך השולחן, אם אתה אוסר את המים בגלל הדברים האלה, חיידקים, לא יודע מה, אסור לך לנשום, כי גם האוויר. אז הוא אומר, הבל יפצף ים. אתה לא יכול לנשום. אבל מדברים על מה שאיננו רואות. זאת אומרת, אסטרונומיה.
כשאתה רואה השמש ששוקעת, היא שקעה לפני כן. אבל אף על פי שהיא שוקעת, אתה עדיין רואה אותה בגלל שבירת קרני השמש. יוצא שהשקיעה האסטרונומית שמרכז השמש נעלם תחת האופק, השקיעה האסטרונומית היא לפני השקיעה ההלכתית. אלא מה אתה רוצה? שנהיה אסטרונומים? ומי שלא אסטרונום לא ילמד בישיבה? זה מה אתה רוצה מאנשים? אני מסתכל על השמש, יש שמש, שקע גמרנו, שקיעת החמה. אחרת אין לדבר הזה סוף. אז התורה לא ניתנה לא למלא מיקרוסקופ ולא למלא טלסקופ. והתורה היא נצחית. והיא דיברה כמו בני אדם רגילים. כמה זה אמה? אמה. זה אמה. כמה סנטימטרים? לא מעניין אותי סנטימטרים. אני לא הולך בכיס עם מטר. בפעם לא היה מטר. ברגע זה אמה. תפר, וזה זה תפר. שמונה סם. מה זה אגודל? זה אגודל. שני סם. ארבע אגודלים. בסדר. זה דברים ש... מה אתה רוצה? שמישהו רוצה למדוד אמה? ייסע לפריס במשרד הראשי של מידות ומשקולות ויעיין במטר מפלטינה שמונח שם בתחום אפס ועל פי זה ימדוד את הציצית שלו. מה אתה רוצה? אז התורה דיברה לפי דברים שבני אדם מבינים. אני לא אומר שאם יש מזיק קטן הוא לא טרף. רואים אותו או לא רואים אותו? אני לא רואה כלום. אתה לא רואה כלום כי אתה לא חקלאי. אם היית חקלאי היית רואה. התורה ניתנה גם לחקלאים. אתה חייב להיות חקלאי. אני מטייל במטעים, בשדה, עם חבר הקיבוץ שהוא מומחה במזיקין, הוא אומר, הנה, אתה שם, מזיק. במרחק של 10 מטר. אני מתקרב. לא רואה כלום. והוא רואה במרחק של 10 מטר. כי זה לא המקצוע שלי. אבל זה לא נקרא שלא רואים. רואים. עכשיו הוא דחף לו מולף. אני רואה. אבל אני לא רואה מרחוק. אז אל תאכל מרחוק. עם מזלג 20 מטר. לכן, הפשט של התורה, הוא לא עוסק במדע. מהר"ל, נתיבות עולם, נתיב התורה. המדע עוסק מה יש בעולם. התורה עוסקת מה צריך להיות בעולם. ולכן, אגב, גם רש"י רומז לתורת האבולוציה, כי הוא אומר בהתחלה, לא נכתבו הדברים לפי סדר הדברים. כי אחרת, איך יש אור ביום הראשון? ויש שמש וירח ביום הרביעי? וזה ירשי שם, איך זה? אומר רש"י, לא באים ללמד אותך סדר הדברים. באים ללמד אותך דברים אחרים. לא מזמן הזדמנתי לבית חולים שניידר, לא יודע איפה זה, שרובו מיועד לילדים חולי סרטן. יצאתי עם טראומה מהמראות שראיתי שם, של ילדים ותינוקות שסובלים ועוברים טיפולים קשים, ושל הורים שעוד יותר סובלים לראות את ילדיהם כך. למה השם עושה דברים כל כך נוראיים בעולם, עם סבל שכזה? הרי ודאי אי אפשר לומר שהילדים הביאו את זה על עצמם. וגם אם נגיד שזה תיקונים עליונים, וכי אי אפשר לתיקונים פחות נוראיים, האם מותר לשאול שאלות כאלה?
מותר לשאול כל השאלות שבעולם, אם זה מתוך יראת שמיים. עכשיו, גם פה, יש סודות, יש כלשון לאדם. למה יש אנשים סובלים בעולם? יש סובלים. כדי שתהיה לך מידת הרחמנות. אם אף אחד לא סובל, איך יהיה לך רחמנות? למה השם ברא עניים? שתעשה חסד. אני יכול לסדר שלא עניים ולא סובלים. אז אני לא עושה חסד, אין לי רחמים, אז אני לא בן אדם? אז מה? הוא אני מסכן כדי שאני אתן צדקה ויהיה לי לב טוב? כן. ככה הקדוש ברוך הוא סידר את עולם. ככה הוא רוצה שזה יהיה. והוא באמת מסכן, אבל הוא מבין שהוא נותן אפשרות לאנשים. נותן. לפעמים אדם תורם כסף לישיבה, אני אומר לו תודה רבה. לא! אני מודה לך, הוא אומר לי, שנתת לי הזדמנות לתמוך בתורה. ולכן, מה שיש בעולם, מחסור, עוני, סבל, חולי, מבחינתנו, אנשים הפשוטים, שלא יודעים את הסודות, זה בשבילנו, שלנו לב טוב. זה כבר בגמרא בבתרא דף יוד. שאל תורנו רוספוס, לא זוכר רבי עקיבא. אם הקדוש ברוך הוא הבנים, למה היינו מפרנסם? הוא עונה כדי שננצל לנו מדינה של גיהינום. עולם שלא עושים חסד, זה גיהינום. לכן הקדוש ברוך הוא מסדר ככה. כי לא יחדו הלוויון מקרב הארץ. זה מבחינת הפשט. הפשט הכוונה, מה זה מלמד אותנו? אז השואל אומר, יצאתי עם טראומה. מעולה שהוא יצא עם טראומה. זה מה שרוצים, שיצא עם טראומה. וכמובן, יעשה משהו. יש לי טראומה, ואז מה אתה עושה בשבילה? כלום. זה כמו האדונית שראה את המשרתת שלה, שהיא משבדת בה בפרך, והיא רזה. הפנים לבנות, מפחידות. אמרתי, תראי, אני רואה אותך, ליבי נשבר. הנה, קרי ערכת איפור שלי ותשימי ידו. אז איזי לא מבינה מה זה רע. אז אם יש לו טראומה, שיעשה משהו. מה? אני לא יודע מה. יעשה. יבקר את הילדים. יעודד אותם, יחזק אותם. ספר להם סיפורים, ישר להם שירים. ינגן להם, אז יעשה משהו. זה על פי הפשט. וכמובן יש סוד. יש סודות של נשמות שאנחנו לא מכירים. הנשמות שלנו הן לא נשמות חדשות. הן נשמות ישנות עם היסטוריה. ריבונו של עולם שוקל מה תיקוני הנשמות. כדי שכל הנשמות יזכו לעולם הבא. אז הוא מציע שיהיו תיקונים אחרים. הוא לא יודע מה המחלה. הרופא אומר, תיקח תרופה כזאת. אני מציע תרופה אחרת יותר מתוקה. אז אני לא יודע מה המחלה, מה אתה מבלבל במוח. אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. ספר קהלת. כל הספר מדבר על זה. על החידה של הסבל האנושי. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא את העולם נתן בליבם. אני מבין מה קורה בעולם. אבל מבלי אשר ידעו את מעשה אלוקים מראש עד סוף. אבל אני לא יודע מה קרה לפני שנולדתי, מה קרה לי, מה עשיתי. עד סוף, ואני לא יודע מה יקרה לי אחרי שאני אמות. אז זה החיים, איזה פיסה אפסית. בתוך אין סוף מקדים ואין סוף מאחר. אז אתה לא יודע. אז מה? אז כלום. ספר קהלת, דמעת העשוקים ואין להם מנחם. הילד הזה, האדם הזה, לא משנה, הוא עשוק. ואני לא יכול לנחם, מה אני אנחם? אין לי מה לנחם. נקודה. אני לא יודע. לא אמרתי שיש נחמה, יש נחמה.
אני לא יודע מה אני יכול לעשות. יסודות של נשמות. שאנחנו לא מכירים. היו גזרות תח ותת. אמרו גדולי עולם, זה אנשים שעבדו אז עבודה זרה, עכשיו הם נאנשים. זה רוח הקודש, לדעת דברים כאלה. היו חייבים מיטה, קדוש ברוך פריקה. לכן, את הסוד אנחנו לא מכירים. אנחנו יודעים שיש הרבה אנשים. יש כף הקלע, יש חיבות הקבר, יש גלגול ידעת שחם דומה מצרח ומח חיים מדבר, הרבה אנשים יש. וכתוב שוקל כל מקרה, מה מתאים? גלגולי דומם זה בעיה. אדם קלו, כמו יש את לוט, בנציב מלח. אדם קלו באבן. אני לא מבין מה זה. אבל מבחינת הפשט, הפשט הוא שיש לך טראומה יישר כוח ותעזור. פעם, האדמור מצאנץ, שהיה מפורסם כבעל צדקה גדול, אמר, ואני לא יודע, שבת הגדול. הוא אומר, פעם הייתי אומר, דרושים חריפים. תמיד תלמידי חכמים על מורי צאנץ היו למדנים עצומים. עכשיו אני אזדקן, אין לי כוח לומר חידושים. אז אני אגיד חידוש פשוט. יש סתירה, ככה מתחילים, יש סתירה. מצד אחד כתוב תאכל מצות, מצד שני כתוב לא תגזול, אז זה סתירה. כיוון העניים, אין להם כסף לקנות מצות. אז יש סתירה בין לא תגזול ולאכול מצות. הוא אומר, אני לא יוצא, אני לא עושה קידוש, עד שתתרצו את הסתירה. כלומר שיתנו כסף, ותירוץ הסתירה. אותו דבר כאן, אז יש סתירה. בין אנשים להם טוב, יש להם ורע להם. אז תעשה משהו. פעם אמרו לי, אתה מוכן לתת שיעור בנות שירות לאומי טוב. הם בבית חולים, מחלקה סופנית ילדים. טוב. זה בנות, מרוסקות לרסיסים. כל יום מת להם ילד. אמרתי להם, אתם לא יודעות איזה חסד אתם עושות לילדים האלה. אתם לא יודעות, הילד הזה, שעכשיו הוא נושם את הנשימות האחרונות שלו, והוא מרגיש את היד החמה שלך, וככה עולה לשמיים, וזה מלווה אותו כל הדרך. את לא יודעת מה זה בשבילו. טוב, דיברתי שעה וחצי בסוף. קצת עודדתי אותו. ואני כמובן יצאתי מזה מרוסק לחלוטין. לא ודאי למה. שירות לאומי נורא קשה. בכלל מחלקה סופנית זה קשה. מחלקה סופנית ילדים. אוי ובוי. אני חושב בספר שלי לילדות, שנקרא יעל, יש פרק על זה, שהכיתה הלכה לבקר ילדים במחלקה סופנית. הכיתה. והיה להם נורא קשה הכיתה. אבל עזרו. הילדה הזאת אמרה לילדה הסופנית, בוא תציירי ציור. הבאתי לך צבעים. אז היא מציירת. שמש שחורה. הכל שחור. זה החיים שלה. דיברה. אחר כך אמרה, נו תציירי עוד ציור. ציירה. שמש זוהרת. אז היא עזרה לה קצת, על המבט על החיים. טוב, הזמנו את הסוד ואת הפשט. עד כאן.